ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים להיות פה בעוד אירוע של פאנל מדע ותודעה. אנחנו מחברים פה שני נושאים שמאוד מקושרים, למרות שיש כאלה שחושבים שלא. וכרגיל יש לנו מרצים מרתקים, נושאים מעניינים. המרצים של היום זה תמיר אשמן, שידבר על גיאומטריה מקודשת, נושא מרתק, מעניין. דוקטור עינת זלינגר תדבר על בריאת מציאות רב-רובדית, גם נושא מרתק ומעניין. ולסיום, איריס שביט תדבר על משהו חדש שאני חושב שרובנו לא מכירים, אני לפחות שמעתי עליו רק לאחרונה, על כל הנושא של העיצוב האנושי. אז איך בדיוק אנחנו מעוצבים? כל הנושאים המרתקים האלה יהיו היום בערב. כל מרצה ייתן 5.5 דקות בערך, ואחר כך 10 דקות לכל אחד לשאלות. וכרגיל אנחנו גם פותחים במדיטציה ומסיימים במדיטציה. אז הערב אנחנו נתחיל עם מדיטציה של דוקטור עינת זלינגר, מדיטציה קצרה, 2-3 דקות. עינת, הבמה שלך, בבקשה. אז תודה רבה. אז שלום לכולם, לכל המשתתפים, לכל מי שיצטרף, לכל מי שיקשיב אחר כך בהקלטה. אז בואו נשב לנו ככה בנוח, וניקח נשימה עמוקה, שאיפה דרך האף, ונשיפה דרך הפה, נעצום את העיניים, ונתחיל בנשימה מעגלית לקצב של 5. בשאיפה אנחנו שואפים, 1, 2, 3, 4, 5, מחזיקים, 2, 3, 4, 5. נושפים, 2, 3, 4, 5, ומחזיקים, 2, 3, 4, 5. עכשיו אנחנו נמשיך את זה, נמשיך בלי ספירה, בלי שאני אספור, ובנשיפה, כל נשיפה, אתם שואפים, כל שאיפה שואפים, אור לבן של שקט אל תוך הלב. נעשה את זה יחד. מחזיקים, ובכל נשיפה אנחנו משחררים את העומס של המחשבות, מתחים של היום, ומחזיקים. נעשה את זה עוד פעם. נשאף את השקט, וננשוף החוצה עומס ומתח. עכשיו ניקח נשימה אחת רגילה, ונתמקד בפעימה שבלב. ממש נרגיש את הפעימה, נרגיש את הכוונה שלנו אל תוך הפעימה, ונרגיש את האדוות של הפעימה, ממש כמו אבן שזורקים למים, את האדוות שהולכות ומתפשטות מתוכנו, עוברות דרך הגוף שלנו, יוצאות מגבולות הגוף, יוצאות מגבולות החדר, החוצה אל המרחב, עד שפוגשים את האדוות של כל אחד ואחד מכם, מאיתנו. בכל מקום שאנחנו נמצאים בו, בארץ, אולי גם בחו"ל, מי יודע. והאדוות האלה, כשהן נפגשות, הן יוצרות מיזוג של התדרים שלנו לשדה משותף. שדה משותף של הקשבה למפגש שלנו היום. בואו נרגיש את זה, נרגיש את החיבור, את הביחד, חלק מהשדה המשותף. ועכשיו, אלון, אנחנו מוכנים להתחיל. אז בואו לאט לאט נפקח את העיניים ונתחיל במפגש שלנו להיום. תודה רבה עינת על מדיטציה נפלאה, זה תמיד כיף לראות את כל הגוונים של המדיטציה, והרמת לי להנחתה עם האור הלבן. כפיזיקאי אני נותן הרצאות שמדברות על שאפשר להוכיח מדעית שכולנו מחוברים, והאור הלבן מורכב מכל הצבעים, וכל אחד מאיתנו יש לו את המתנה שלו לתת ליקום. אז במפורש ככה, וגם השדה המגנטי זה באמת משהו שהוא בעצם מקשר בין פיזיקה לתודעה. לכל אחד מאיתנו יש שדה מגנטי, וזה בעצם העילה שמדברים עליה ברוחניות. אז מקסים, באמת, תודה רבה. אז אנחנו מתחילים הערב הזה עם תמיר אשמן. תמיר ידבר
על מחלום למציאות, מודל גיאומטרי אינטגרטיבי, סליחה אם אני לא מבטא את זה נכון, מאחד, מאחד. אינטגרטיבי, מודל מאחד, מאחד. אוקיי. תמיר, אני מכיר אותו כבר הרבה שנים, הוא היה אחד מהראשונים שהצטרפו למכון הבינתחומי למדע ותודעה, שהייתי אחד מהיזמים שלו, והוא עשרות שנים עוסק בטיפול קבוצתי, והוא חוקר עצמאי בתחום הגיאומטריה, מפתח של יחידת הקיפול אוקטפולד, המסדירה תנועות מעבר מהעולם הדו-ממדי לעולם הרב-ממדי, ואז הוא מדבר עכשיו על הכוח המרפא של הגיאומטריה, גיאומטריה מקודשת, מאחדת, במה שלך, בבקשה. וואו. אז קודם כל זה מרגש אותי, כי אני הרבה שנים כבר פחות מדבר, או כמעט ולא מדבר על המסע הגיאומטרי שהתחיל ב-1999, ובאיזשהו מקום נחתי ממנו מ-2015 עד היום. אז בדקות האלו ננסה להכניס אתכם לתוך סיפור מסתורי אפילו, אבל גם מדעי מאוד. אני יכול להגיד שאני עושה המון, מקדם בארץ תחומים מאוד חברתיים, מאוד אקוטיים בתוך החברה הישראלית, כל התחום של טיפול בפוסט-טראומה אצל גברים, מעגלי גברים, אני מנכ"ל של שבט אחים ומנהלת בית הספר ללמוד, אני עמוק בתוך תעשיית המפעל של הריפוי של הפציעה הישראלית, וכל מי שמכיר אותי פחות יודע על הזהות הזאת שבמהות ובמקור אני חוקר בתחום הגיאומטריה. אני לא ידעתי שאני חוקר בתחום הגיאומטריה עד שנת 1999, שבה ישנתי שנת צהריים והתעוררתי מחלום על צורה גיאומטרית. אני בא מהעולם של פנימיות, אני איש חינוך, בתיכון 3 יחל מתמטיקה, ופתאום מופיע חלום על צורה גיאומטרית. אני מתעורר בשנת צהריים על צורה שלא שמעתי על קיומה, לא ידעתי עליה בכלל. וגם מה שהסתבר שכל הידע הגיאומטרי הוא עבר לי בחלימה, זה נשמע קצת מוזר, ואז תוך חצי שעה מהחלום אני בונה, יושב עם קרטון ביצוע, מת זווית וסרגל, ובונה את היחידה שהופיעה לי בחלום. אני מראה אותה כי נורא קשה להעביר את הקסם הגיאומטרי דרך שפה, דרך מילים. המגע עם המיסטי הוא מגע שהשפה כבר אינה מתארת. אז זה מודלים ישנים, אני חוזר אליהם אחרי שנים, כך שזה אפילו מרגש אותי לגעת בזה. אבל כבר לאחר החלום שכל הצורה, לא ידעתי שלצורה הזאת יש שם, לא ידעתי שאני נוגע בשורשים של הגיאומטריה, וגם הגיאומטריה, בכלל לא שמעתי על המושג גיאומטריה מקודשת. ומופיע לי צורה שמסתבר שהיא ממש עמוקה בתוך רזי הרזים של הגיאומטריה והגיאומטריה המקודשת. ואז אני מתחיל לחקור אותה, ואני מגלה כבר התגלית הראשונה, שזה בעצם מודל רב-ממדי שמתאר את הצבעים, את היחסים בין הצבעים המשלימים ובין צבעי היסוד. יותר מדויק, בין צבעי היסוד והצבעים המשלימים. זה המודל הראשון בעצם שהתפתח, זה יום לאחר החלום, ואני בשוק מההרמוניה הזאת, שלא היה לי מילים ולא היה לי שפה בכלל למה שאני עושה בגיל 29, אבל במשך שנים אני אעבוד את הצורה הזאת, וזה יהיה כמו ימים אחדים, כי מבחינתי אני אתחיל לחקור ולנסות להבין מה מסתתר בתוכה. והתחלתי לבנות את זה בדגמים של זכוכיות, ולמדתי כל כך הרבה דברים בתחום הבנייה, וזה בכלל לא היה התחום שלי. אני בא מהעולם של עבודה סוציאלית וטיפול קבוצתי. אבל משנת 99 אני מתחיל לבנות ולפרק, ויש לי תחושה שבתוכה מסתתרת חלל יותר מסתורי, אני אגיד אפילו קודש הקודשים. לא ידעתי אז שאני עוסק בשורשים של הקבלה היהודית. סיפרתי למישהי אחרי 4 חודשים אחרי החלום, והראיתי לה את הצורה הזאת. היא אמרה, מה, זו צורה ידועה, קוראים לה מרכבה. תקרא יחזקאל פרק א'. פתחתי את יחזקאל פרק א', ואורו עיניי. וואו, כאילו פתאום נביא מתאר את המפגש שלו עם הצורה הזאת שנקראת מרכבה. ואז אני מנסה להבין, אני מבין שיש שם חלל פנימי, שיש שם איזה קודש קודשים מבפנים, ואני אפילו לא יודע מה אני עושה, אבל בונה מזכוכיות. ואז אני מגלה דווקא ידע שהוא לא תגלית גיאומטרית, שבתוך הצורה הזאת מסתתר חלל נוסף. מסתתר חלל מסתורי, שלקח אותי לתוך העולם של אפלטון עם 5 האידאות שלו. הבן אדם טען שיש אמת בעולם הזאת, והאמת הזאת היא גיאומטרית. ומשם זה מסע קצת מחושף לעבר הקבלה היהודית, אבל השורשים שלה, השורשים הגיאומטריים,
הנביא יחזקאל היה נביא מאוד גיאומטרי, תוך כדי פירוק והרכבה, תוך 2-3 אני מגלה שיש פה יחידת קיפול, שהיחידה הזאת זו יחידה שבעצם יש לה תבנית מגנטית, שהסתכלתי על מולקולות המים והכל, פתאום ראיתי שהכל מסתדר לאיזושהי יחידה שקראתי לה יחידת קיפול ספירלית, והיא עושה את הסיבוב הזה ומתקפלת ובונה אין סוף צורות, היא מאחדת תהליכי קיפול ובנייה, תורה שלמה. מסתבר שיש תחום שלם במתמטיקה, תורת הרשתות. כתבתי מאמרים מדעיים, הגעתי עם זה לכנסים בינלאומיים בארץ ובעולם, שבעצם מצאתי יחידה שמאחדת תהליכי התקפלות של המבנים הכי משמעותיים שיש בעולם של הביולוגיה המולקולרית, קיפולי חלבונים. זה נוגע בשורש של השורשים, וגם נוגע באמת האבסולוטית שמרוח יש גם יחסים עם החומר, שהגיאומטריה המקודשת היא חוליה מחברת בין האדם והיכולת שלו ליצור ולברוא מציאות. כמו שאני חוקר את ההתקפלות או את המעבר מהעולם הקונקרטי של גברים ונשים לעולם רב-ממדי, הבסיס של חקירת הדו-ממד והרב-ממד הוא סוד מאוד מאוד גדול בתהליכי הריפוי שלנו, הגיאומטריים והאנושיים. תודה רבה. תודה רבה, תמיר. בהחלט נושא מרתק, וכמובן יש לנו פה זמן קצר לדבר עליו, אבל נחזור אליך בקטע של השאלות. המרצאה הבאה היא דוקטור נת זלינגר, והיא תדבר על בריאת מציאות רב-רובדית במעבדת CSI מדעית. נת היא דוקטור לביולוגיה מולקולרית של התא, מאוקספורד ומהאוניברסיטה העברית, והיום היא מנהלת היחידה לדימות מדעית, זה ה-CSI, בפקולטה לחקלאות ברחובות. בנוסף, יש לה גם כמובן את הצד הרוחני, עם קורסים של ריפוי מלאכים, מרחב לב מאסטר להכשרת מנחים ואלכימיה רגשית. אז הפעם, כאמור, היא תדבר לנו על הבריאת מציאות. אז נת, הבמת שלך, בבקשה. תודה רבה. האמת שהיה מאוד מרתק לשמוע את תמיר, ובא לי לשנות בכלל את הנושא שאני רוצה לדבר עליו. כי הנושא של הגיאומטריה, דיברתי עליו כבר פעם, ואמרתי, הפעם נדבר על משהו אחר, אבל אולי אני אכניס את זה בסוף, כי זה ממש ממש מרתק, ושמחתי לשמוע ולהכיר. אז כן, אז אני באה מהאקדמיה, באמת ממעבדה למיקרוסקופיה, אני מנהלת יחידה למיקרוסקופיה, וקראתי לזה שם כזה, מעבדת CSI מדעית. אז למה CSI? CSI, לקהל שנמצא פה, אולי זה מזכיר משהו אחר, תוכנית של מז"פ, זוהי פלילי, CSI ניו יורק. אז אם זה מה שזה מזכיר לכם, אז זה בכוונה. אמנם הראשי תיבות זה Center for Scientific Imaging, כי הייתי צריכה לתת משהו מדעי לשם הזה. אבל בעצם ביחידת המיקרוסקופיה שלנו, יש לנו מיקרוסקופ אלקטרונים, שהוא מאפשר לנו לקבל מידעים לגבי גם לא רק התמונות שהוא מייצר, אלא גם לגבי הרכב הכימי של חומרים, אנליזה של יסודות. ואיתו אנחנו בעצם מפענחים הרכבים של כל מיני גופים. גם ברקמות ביולוגיות, כמו למשל מתכות כבדות בצמחים, או כספית בעצמות של דגים מעומק הים, וגם כל מיני גופים זרים שהם נגיד בתהליך אריזה של תרופות, מוצרי מזון ודברים כאלה. אז איך זה בעצם קשור לבריאת מציאות? אני רציתי להביא את הבריאת מציאות מרב רובדי, כי זה מכיוון אחר. מכיוון של איך אני בראתי לעצמי מציאות במקום העבודה שלי. ויש לזה כל מיני אופנים, אבל היום אני רציתי להביא דוגמאות שקראתי להם סיפורים מהקליניקה, הקליניקה שזה המעבדה שלי. כי אני רציתי לברוא לעצמי מציאות שבה סך הכל ביום יום אני משתמשת בכלים טכניים, עבודה יחסית טכנית, מפעילים מכשיר, לוחצים על כפתור, הוא עושה אנליזה, מקבלים פלט. אבל מה שמעניין זה הסיפור שאנשים מביאים איתם, מה הם רוצים לבדוק, המערכת מאוד ורסטילית, והסיפור הוא מה שמעניין. אז מעבר למדע והמחקרים שסטודנטים מביאים, אני ביקשתי לעצמי שכל יום יהיה איזשהו סיפור מרתק, איזה משהו מפעים, איזה סיפור מרגש, משהו כזה שיהפוך את היומיום שלי לא לעבודה, אלא לתחביב ולכיף.
אז מה שרציתי לשתף אתכם זה על כמה סיפורים כאלה מגניבים. אז אחד מהם זה שיום אחד מגיע בן אדם שמגדיר את עצמו כצייד אוצרות. והוא מחפש זהב. אין לי מושג איך הוא הגיע לפקולטה הקטנה שלנו. כנראה חיפש את המקום הכי רחוק שאף אחד לא יחשוב לעקוב אחריו או משהו. והוא הגיע עם סיפור שהוא אומר, יש לי מכולה, אני צריך לשחרר אותה מהמכס. מכולה של טון של אפר, שהוא קרא איפשהו באפריקה, ולפי הנתונים שהוא בדק, יש שם המון המון חלקיקים של זהב, ולפני שהוא משחרר ומשנה את הדבר הזה, אז הוא רוצה לבדוק במיקרוסקופ שאכן יש לו שם זהב. אוקיי. אז הוא מביא את החלקיקים האלה, שבאמת נראים זוהרים ככה כמו זהב, ואני שם אותם במיקרוסקופ, וכבר אני מרגישה שזה לא זה, כי אני יודעת איך נראה זהב באמת. אז זה נוצץ, אבל לא כמו זהב בדיוק. ועכשיו הוא פותח מצלמה כדי לחכות לרגע שבו אני אפתח את הפה ואגיד לו שהוא מצא את הזהב. ומה שיוצא באנליזה זה לא זהב. מה שיוצא באנליזה זה ברזל וגופרית. אז ברזל וגופרית זה מינרל שנקרא Fool's Gold. בגלל שהרבה חושבים שזה זהב. וזה היה כל כך מאכזב לבן אדם שהוא מיד התקפל, לקח את המצלמה שלו וברח. ולא ראיתי אותו מעולם, גם לא חייבתי אותו, כי זה היה פשוט סיפור ממש מגניב ומצחיק. אבל יש עוד כאלה מדי פעם. סיפור נוסף זה על נציג מארגון המופון הישראלי לחקר תופעות לא מוסברות, חקר UFOs, והם הביאו אבנים כסופות, האמת שיש לי, שכחתי להביא, אולי אחרי זה אני אביא אותם, אבנים כסופות מאזורי נחיתה בארץ, מאזור קדימה ומצפה רמון, נאספו בשנות ה-80 וה-90, שהרכב שלהם כמעט 100% של סיליקה, ויש בו שיירים ממש מעטים של מתכות יקרות כמו זהב וכסף. והם רצו להוכיח האם יכול להיות שזה ממקור ארצי או חוץ ארצי. אז אנחנו עשינו את האנליזה, הגשתי להם את התוצאות. אני יודעת שממשיכים לחקור את האבנים האלה בכלים נוספים, ואני בעצמי ממתינה בסקרנות לממצאים האלה, ולראות האם הייתי חלק, האם יש בידינו איזושהי הוכחה לביקור מציביליזציה אחרת. אז זה היה מאוד מגניב. עכשיו אני יודעת שהזמן נגמר, אני רוצה להראות לכם תמונה, זה בעיקר בשביל תמיר, אוקיי? אתם מצליחים לראות את התמונה הזאת? לא יודעת אם היא בפוקוס או לא, לא כל כך בפוקוס, אבל תחשבו שזו צורה גיאומטרית, אוקיי? צורה גיאומטרית שהיא מהטבע. גם לי היה סיפור כזה מגניב, שקיבלתי משהו כזה, אני אספר אולי אחר כך, אבל זו צורה גיאומטרית מהטבע, שעשיתי את העבודה של ריפוי באנשים. אז אני ארחיב את זה אולי אחר כך בשאלות. זה פשוט, הייתי חייבת להראות את זה לתמיר. בצדק. אז תודה רבה. תודה רבה לעינת, סיפורים מעניינים, יש לנו קו משיק, נדבר עליו בשלב של השאלות, אז שוב, תודה רבה, ואנחנו עוברים למרצה השלישית והאחרונה בסדר הזה של ההרצאות, לאיריס שביט, ואיריס שביט יש לה נושא מרתק על העיצוב האנושי, בעצם היא תראה לנו מפות, והיא תוכל בעצם לכל בן אדם לפי התאריך לידה שלו והשעת לידה, להגיד עליו דברים מרתקים, משהו שהוא באמת מרתק ומעניין, כי האם באמת אנחנו מעוצבים בצורה כלשהי. אז איריס, המסע הנשמה דרך העיצוב האנושי, הבמה שלך, תודה. תודה רבה, וכיף להיות פה, ואתם מדברים על גיאומטריה, אז אני אגיד לכם באופן חד משמעי שגם העיצוב האנושי הוא סוג של גיאומטריה. אז אני באמת איריס שביט, אני אקח אתכם עכשיו ב5 דקות שיש לי למסע קצר אל המהות של הידע הזה, לא כדי ללמד את המערכת, אלא בעיקר כדי לפתוח חלון לתפיסה אחרת של מי שאנחנו. רובנו גדלנו, ויש פה אנשים עם דוקטורטים ואנשים מאוד מאוד אנליטיים, אז אנחנו גדלנו עם המחשבה, עם הרעיון שהמחשבה היא חשובה,
ולמדנו לקבל החלטות בהסתמך על ההיגיון, על הרציונל, על המדע, על כל החושים. תחשבו על זה, דרך אגב, שהמוח שלנו זה איבר שמעולם לא יצא החוצה ולא בא במגע עם העולם. הוא רק מקבל את האינפורמציה דרך מתווכים. אז אני רוצה לשאול, מה אם המחשבה היא רק פקטור אחד בחיים שלנו, רק אחד האלמנטים שמכוונים אותנו להצלחה, לסיפוק, לשלווה? מה אם יותר חשוב מהמחשבה ומהתהליך הזה של קבלת ההחלטות הרציונלי, זה שיש משהו נוסף שקיים אצלנו, משהו שאנחנו לא יודעים, בואו נכנה אותו כרגע סוג של אנרגיה, אבל הוא מחובר למהות שלנו, למקורות שלנו, לאינסטינקטים המולדים שלנו, לאינטואיציה, לגוף. כאן נכנס העיצוב האנושי. העיצוב האנושי הוא מערכת אינטגרטיבית שמבוססת על 4 מסורות מאוד מאוד עתיקות, אסטרולוגיה, קבלה, איצ'ינג, צ'קרות, יחד עם הבנה מאוד מודרנית של גנטיקה ומכניקה. ואגב, התואר שלך, עינת, יש לי שאלות אלייך, כי העיצוב האנושי נוגע גם בגנטיקה, אבל מדובר בידע שהוא לא מערכת של אמונה, אלא כלי טיפולוגי. טיפולוגיה, דרך אגב, זו תורת הטיפוסים, ויונג היה הראשון שהגה 12 הטיפוסים, אוקיי? אז הידע הטיפולוגי של העיצוב האנושי מאפשר לנו בעזרת מפה מאוד מאוד מדויקת שמצליבה תורה על גבי תורה על גבי תורה על גבי תורה, שמביאה לרמות דיוק ששום ידע בפני עצמו לא יכול להביא לנו. אז העיצוב האנושי מאפשר לנו לזהות מי אנחנו מבחינה אנרגטית, ולהבין מהי הדרך המדויקת עבורנו לפעול בעולם. עכשיו, מה זה לפעול בעולם? מה שקובע את איכות החיים שלנו הן ההחלטות שאנחנו מקבלים. למשל, להיות פה היום זו החלטה. זה כנראה חלק מהנתיב שלנו, כי אנחנו הגענו לכאן עם תחושת שלמות פנימית. מה שבעיצוב האנושי אנחנו קוראים לו סמכות פנימית. אז המפה האישית שלנו היא סוג של שיקוף של מסע הנשמה, והיא מראה לנו את הדרך המדויקת של כל אחד מאיתנו להתקדם בעולם. מה זה להתקדם? לקבל החלטות שתומכות במי שאנחנו, שתומכות בהתקדמות ובהתפתחות שלנו, והמפה מראה לנו את כל המתנות שאנחנו מביאים לעולם כדי שנדע איך לעבוד עם מי שאנחנו, ובמקביל היא גם מראה לנו מהם השיעורים שבעזרתם אנחנו אמורים לצמוח. למשל, אני אגיד לך, עינת, שאחד הערוצים במפה שלך, וזה לא סתם כנראה שעשיתי לך את המפה לפני שעלינו לאוויר, נקרא The Storyteller. ערוץ מספר את הסיפורים. ומה את עשית פה עכשיו? את הבאת לנו סיפורים, אוקיי? וואו. אז אני לא מתכוונת כרגע להסביר את המערכת, כי זה לא אפשרי ב5 דקות, וזה גם לא העניין, אבל מה שכן אפשר, ומה שחשוב זה להבין את המהות של הידע הזה. העיצוב האנושי לא מספר לנו מי אנחנו, הוא מסביר לנו איך אנחנו בנויים לפעול בעולם. זאת אומרת, איך לקבל החלטות שישמרו על הנתיב שלנו. וכשאנחנו מסתכלים על המפה, אנחנו לא רואים אישיות, אנחנו רואים מבנה אנרגטי, את הדרך שבה הגוף שלנו הוא הנביגטור, הוא ה-GPS, הוא זה שלוקח אותנו מהחלטה להחלטה בחיים. אז במקום להחליט מי אני צריכה להיות, המפה מציעה לנו סוג של שיקוף והבנה הרבה יותר מדויקת על מי אני כבר לפני כל ההשפעות החיצוניות, החינוך, הפחדים, הצרכים של העולם החיצון שמנסים להסיט אותנו. אז העיצוב האנושי הוא לא תיאוריה, הוא לא אמונה, הוא פרקטיקה מאוד מאוד מהותית שמלמדת אותנו איך לקבל החלטות מתוך הקשבה לאני הפנימי, לסמכות הפנימית, לאני האותנטי. ויש היררכיה. הגוף לוקח אותנו מתחנה לתחנה לפי מה שמדויק ומתאים לנו, ואז המיינד מתגייס לעזור לנו לחקור, לשאול, לארגן, לסדר, אפילו לדמיין. הפוך זה לא עובד. אם אנחנו ניתן למחשבה שלנו להגיד לנו מי אנחנו אמורים להיות, אנחנו נייצר הרבה מאוד סבל בעולם, וזה דרך אגב סבל שאנחנו פוגשים כל הזמן. אז כשאני פגשתי את העיצוב האנושי, משהו בי ממש נרגע, סוף סוף קיבלתי מילים למשהו שאני ידעתי מאוד אינטואיטיבי, ולכן כשאנחנו מבינים את המנגנון הטבעי שלנו, זה כאילו כל החלקים מסתדרים במקום. כל אחד מאיתנו יצירה חד פעמית.
תודה רבה, איריס, מרתק. בלהט התוכנית אני שכחתי להציג אותך, אז בקצרה, אז את אנליסטית של העיצוב האנושי לקריירה ועסקים, מלווה אנשים למסע הנשמתי שבאו לעבור ומחברת אותם אל גדולתם האינסופית. משפט נפלא, כל אחד מאיתנו יש לו את הגדולה שלו, את הייחודיות שלו, את המתנות שלו, בהחלט נפלא. אז כתבתי, זה אולי סוד שאני כן, מספר אותו אולי פעם ראשונה בתוכנית, שאני את כל השאלות הן עולות בי תוך כדי ההרצאות של האנשים, ותמיד יש לי מלא שאלות, כי זה תמיד נושאים מרתקים, אז יש לי המון שאלות אלייך, ואנחנו נחזור אלייך כמובן בשלב השאלות. ואנחנו חוזרים למרצה הראשון, לתמיר, תמיר שדיבר על הגיאומטריה המקודשת, הנושא המרתק הזה. תוכל להסביר בעצם מה המשמעות הזאת של הגיאומטריה המקודשת? האם כל היקום בנוי מצורה אחת? מה הרעיון שעומד באופן כללי מאחורי זה? איזו שאלה. אני אגיד שבשבילי האלוהות היא גיאומטריה. כלומר, כל העולם החומר הוא היסודות של... אם אנחנו מסתכלים על גיאומטריה מקודשת, אנחנו מדברים על 5 הגופים האפלטוניים, שבעצם זה 5 היסודות שאי אפשר לחלק, זה כמו היסודות האלוהים שאי אפשר לחלק פחות מהם. אחד מהם זה הפירמידה המשולשת, שבעצם המרכבה היא שילוב של זוג של פירמידות משולשות. אחר כך יש עוד גוף שנקרא אוקטאדרון, שזה התימניון, הלך לי לאיבוד רגע, הנה זה התימניון, האוקטאדרון, ויש את הקובייה, ויש את האיקוזאדרון, שזה המבנים של הווירוסים של הקורונה למשל, ויש את הטרסריון, את תימניון. בקיצור, הם אמיתות. הגיאומטריה המקודשת זה כמו הקבלה היהודית, הגיאומטריה המקודשת זה כמו הקבלה לגיאומטריה. זה החיבור בין אלוהות, בריאה, יצירה. אם אתה הולך לעין גדי, לבית המקדש בעין גדי, אני בטוח שבבית המקדש גם הקדומים, לא בכל העולם, אנחנו נראה את פרח החיים. הצורה שעינת הראתה, החיה, אני לא יודע, אני מקווה שהיא תסביר אחר כך מה זה היה, כי זה מפעים, אבל הצורה הזאת, זה בעצם הגיאומטריה של פתית השלג. הגיאומטריה של פתית השלג זה הגיאומטריה של פרח החיים, שכאילו כמו שבעולם הרב-ממד זה מרכבה, בעולם הדו-ממד שרצו להמחיש לבני אדם את הסודות הגיאומטריים, שזה הסודות ממש, כאילו זה היה כתות סגורות שלימדו את הסודות הגדולים האלה. אז יש את הדו-ממד שזה פרח החיים, ויש את הרב-ממד שזה המרכבה וכל מה שנבנה. אז זה החיבור בין רוחנות, אדם כבורא מציאות. אם אני אנסה לנסח את זה כך, זה היכולת שלנו לעבור מדו-ממד שטוח, מהעולם הוא שטוח, לעולם הוא מגוון, שאין פתית שלג אחד שדומה שהוא זהה לפתית שלג אחר. אז גיאומטריה מקודשת זה האופן שבו אנחנו יוצרים מציאות. כן, יפה. הנה אנחנו רואים פה גם את החיבור להרצאה של עינת. מה בעצם האדם הפשוט, כלומר, מה זה נוגע אליו, הגיאומטריה המקודשת הזאת? כלומר, זה כמובן, יש פה צורות יפות, אבל מה מעניין לא יודע, את יוסי כהן, הצורות האלה? מעולה. אז קודם כל, את איריס, אני גם רואה ברקע שהיא מתעניינת בזה בתורת הצורות. יש מהות ויש צורה. יש ביניהם יחסי גומלין. הצורה מחזיקה את המהות. אז אם אני חוזר לאדם, לחזי כהן אמרת, ידע גיאומטרי, וזה מה שאנחנו מלמדים בתחום של אוריינטציה גופנית, אנחנו מלמדים את היכולת שלך להבין שאפילו המנח הגופני שלך, אתה מכיר את הציורים של ליאונרדו דה וינצ'י, האדם, יש לזה שם כזה לטיני, האדם של ליאונרדו דה וינצ'י עם הבן אדם כן. כן, איך שקוראים לזה? יש לזה שם לטיני. anyway, זה יש שם את כל... ליאונרדו דה וינצ'י עסק בגיאומטריה מקודשת, כי הוא הבין שהכל זה יחס הזהב וסדרת פיבונאצ'י, שהכל זה סימטריות מושלמות שהעולם בורא את עצמו מתוכם. אז חזי, זה יעזור לו לייצב את הגוף,
זה יעזור לו להיות בסנטר, זה יעזר, כאילו אם הוא יתרגל גיאומטריה גופנית, אז הוא יממש את הפוטנציאל שלו כהומו ספיאנס. הוא לא יהיה בהתקפי זעם, הגוף שלו לא יתפזר, אז היישום לחזי שהוא לא חוקר ביולוגיה או קיפולי חלבונים, או עובד בתבניות ורוצה לבנות מבנים בחלל בתנאים של חוסר משקל, הידע גיאומטרי יעזור לו להיות בפלס, ארוז, מבוסת, עובד עם העוצמות, עם כל הצ'קרות לטובתו. הצ'קרות הן מאוד גיאומטריות. הספרות הן מאוד גיאומטריות. במודל שפיתחתי אני מראה איך נראה המבנה התלת-ממדי של 10 הספירות. כי זה לא המודל, זה הטבע. הכל מאוד מסודר וכאוטי בו זמנית. באיזה דרך תבחרו? מקסים ומרתק מעניין. אתה פה בעצם ענית לי על שאלה שרציתי לשאול, כי רק השבוע שמעתי הרצאה של פרופסור מריו ליביו, פרופסור ידוע, כן, פיזיקאי ידוע, שהוא כתב ספר על יחס הזהב, אז הרצאה מרתקת, והוא הראה שיחס הזהב מופיע בהמון המון תחומים, אז זה מתקשר כמובן להרצאה שלך, אז זה מרתק. זה מתאר את כל מי שמנביט עם הילדים שלו נבט, הוא יבין את היחסים האלה. כאילו זה הספירלה של הכיור, זה המבנה הגיאומטרי של היהלום. זאת אומרת, ברגע שאתה רואה גיאומטריה, אתה בעצם מצליח לראות את המטריקס וגם לראות מחוץ למטריקס. בגלל זה גיאומטריה זה דבר כל כך מרגש עבורי. כן, אחד הדברים שהוא גם דיבר על זה, שהגלקסיה שנמצאת מאחוריי, כן, הדוקטורט שלי באסטרונומיה, והוא דיבר שם לחובבי אסטרונומיה, אז גם בגלקסיה, כן, כשמסתכלים על קשרים בין אורך ורוחב, אני לא זוכר בדיוק, אבל גם שם יש יחס הזהב. מרתק. אז בואו נפתח עכשיו את הסשן הזה לשאלות מהמשתתפים האחרים. אז עינת או איריס, יש לכם שאלות לתמיר? האמת שלי יש המון שאלות. עם סשן פרטי. אני גם רוצה, אחרי כל הרצאה, חייבים להיפגש. לי יש שאלה דווקא על הדרך שבה אתה פגשת את הידע הזה, כי אתה יודע, העיצוב האנושי מדבר על תהליכי קבלת החלטות מתוך סוג של הקשבה לגוף שלנו, לאמת הפנימית שמתגלה לנו, ובמקום כזה שאנחנו מדברים על הדרך שבה אנחנו מקבלים השראה, או על הדרך שבה יש לנו איזושהי אמביציה או מוטיבציה לפעול, אז יש שתי צורות להסתכל על זה. צורה אחת אומרת, אני אעבוד, עד שיגיע משהו שידליק אותי, והצורה השנייה אומרת, אני אחכה עד שיגיע משהו שידליק אותי. ואתה בעצם תיארת סיטואציה שאתה התעוררת מתוך חלום בצהריים, עם ידע שאתה קיבלת. עכשיו, למה זה תפס לי את האוזן בצורה פשוט יוצאת דופן? כי גם הידע של העיצוב האנושי הגיע למי שהביא את הידע הזה בצורה קצת יותר מופרעת, אם אפשר להגיד ככה. יש וידאו שלם שנקרא The Encounter, אבל הידע נחת עליו. ולקח לו זמן עד שהוא העביר אותו הלאה, כי זה ידע סופר מורכב, קצת כמו הגיאומטריה המקודשת, שזה ידע מאוד מאוד מורכב, והוא לא הכיר את כל התורות שהתחברו יחד בתוך העיצוב האנושי, ואתה בכלל לא ידעת שקיים המושג הזה, גיאומטריה מקודשת, ולכן מה שמעניין אותי לשאול אותך ברמה היותר רוחנית, כי אתה נתת פה את הכלים הסופר מדעיים והתפיסה של איך העולם שלנו ואיך היקום שלנו בנוי. והגוף, הכל, אנחנו חלק מזה, ברור, אנחנו חלק מזה. אבל אני רוצה לשאול אותך, איך אתה מתייחס לחוויה כזאת של התגלות, לחוויה כזאת של פתאום שנוחתת עליך השראה, לידיעה שמגיעה כאילו out of nowhere. אני מעניין אותי לשמוע את החוויה האישית שלך על הדבר הזה. וואו. זה קודם כל זה מרגש אותי בכלל לשוב, לתת לזה מילים ושפה, ושוב המיסטיקה זה המקום שהשפה לא תתאר עד הסוף. אבל כשאני אומר, ה-14 שנה שחקרתי את הצורה האחת והיו כימים אחדים, זה לא, אני בסך הכל התעוררתי מחלום. אני לא יכול להסביר מה גרם לי לקחת את הכלב שלי, גידי זיכרונו לברכה, לחנות מכשירי הכתיבה דקה אחרי החלום, בנחישות שאני לא מבין מהי,
לעשות את זה, אני יושב מזרחית ועושה דברים שבכלל לא ידעתי, אני לא כזה בתיה עוזיאל, וואו. ואז פתאום במשך שעות, לא הייתי גם אבא, היה לי מלא זמן אז, בשנת 99, אבל אני יושב עם הגרסה הלא צבעונית של הצורה הזאת, עם מאסקינג טייפ והכל, ובוהה בה. וידע, אני פתאום, זה כמו איזו חוויה, לפעמים הילדים צוחקים עליהם מתבגרות, שבטח הייתי על איזה LSD, לא, אני כן, לא זו הייתי, חוויה פסיכדלית לגמרי, אתה נכון, אני רואה אומר, את לא כל הייתי על המרכיבים כלום, של... לימים אני אצא למסעות וכו' וכו', כן, ברור. אבל ב-1999 זה מופיע מחלום, סמל יונגיאני, כאילו, אבל בגדול, זה אהבה, זה כאילו, כשאני עוסק בגיאומטריה, אני חוזר הביתה, זה הבית השקט והלא זאת הייתה פוסט-טראומטי שלי. החוויה, החזרה לא היה הביתה. לי מילים לזה, אבל היום כשאני מדבר על זה, זה כמו לחזור לעולם של שיש, של סימטריות. זה לא המקום הכאוטי שהאדם הורג אדם, שאנחנו מקבלים את החוסר סימטריה המשווע של מלחמה, של גברים שהורגים גברים על מלא, מוטציות של גיאומטריות. ויש את המקום שאפשר לשאוף לאיזשהו מקום אלוהי, לא פחות. לגעת בגיאומטריה זה לגעת בשבילי, לא באלוהים הפטריארכלי הדתי, לא לשם אני הולך, לאלוהות, ברור. לסדר הגיאומטרי, לזה שיש כאוס וזה נפלא, אבל אתה יכול לשוב לשקט אסתטי, ולא צריך, אפשר בכיף פטריות ומה שצריך, אבל אפשר גם להיות בתוך ההומו ספיינסות הזאת, הגיאומטרית, לא יודע איך להסביר את זה. זה קשה אני להסביר שומעת את את זה. ההתרגשות שלך, וזה מרגש גם אותי, כי זה מרגיש כל כך מדויק. כי זה באמת בשבילי אחרי שנים לדבר על זה, זה וואו בשבילי. כי אני באמת... תודה ששיתפת את זה, תודה. כן, תודה על זה תודה על זה. וואו, תודה רבה. אנחנו בעצם סיימנו את זמן השאלות, אבל נרשה פה ממש שאלה זריזה ותשובה זריזה. לעינת, אם יש? האמת מה ששניכם שאלתם זה מה שרציתי לשאול, ואני חיכיתי מאוד מאוד בסבלנות כדי להמשיך את הקו. כי אם אפשר, אם יורשה לי להמשיך אבל לרגע. ממש קצר, כן, כי אנחנו רוצים להתקדם. זה חלק מההתקדמות נראה לי. זהו, התקדמות היא מילה מאוד מעניינת ברמה הגיאומטרית, לא נפתח את זה, זו מילה מאוד מעניינת, התקדמות. אז אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה, אלון, ואני אכניס את זה בתוך המשך הקו. לא, הקטע של השאלות של תמיר מסתיים, ואז אני רוצה פשוט לעבור לשאלות שאליי. בסדר? יאללה, תשאל אליי, אני אחכה בסבלנות ואני אשחיל את זה בדיוק איפה שצריך. סבבה, אוקיי. כמו שאנחנו רואים, הכל קשור והדברים מחוברים, ואני גם תמיד אומר שבאופן נס, אני לא יודע איך זה קורה, אבל תמיד נוצר איזשהו קשר בין המרצים שנמצאים, כי הכל קשור, הכל מחובר. אז אנחנו חוזרים אלייך לקטע של השאלות. את הזכרת את הרעיון הזה של נציג של מופון שהגיע מ-UFO לבדוק אבנים, מצאת, אבנים שמן הסתם היו, כן, מן הסתם היו באתרי נחיתה של לכאורה, כן, של חוצנים שהגיעו לפה. אז אני רק אציין שהיה לנו פה לפני כמעט חצי שנה, היה לנו נציג דוקטור ג'רי טני, שהוא דיבר על מחקר. הוא הנציג שבא אליי. מעניין לשמוע מה הוא אמר. אז את מוזמנת לבדוק את הפאנל של אוגוסט. אוקיי, אז מה שהוא בדק זה היה אצלי. אוקיי, אז הוא נתן לנו תשובה שזה 99% ודאי שזה לא מכדור הארץ, ואני בהחלט מאמין לו. אנחנו בתוכנית הזאת גם משתדלים להביא גם אנשים שמדברים על ישויות אחרות וכולי, אז זה רק הערה הראשונה. תוכלי אולי להסביר לבן אדם הפשוט בעצם איך לברוא מציאות, במיוחד במציאות שלנו בארץ, שלפעמים היא מאוד מאתגרת ולא נעימה, איך אפשר באמת לברוא מציאות, לשנות אותה, לייפות אותה, או להרגיש בצורה אחרת באמצעות שהיא פחות נחמדה? האמת היא שאני הרבה פעמים נותנת, בעיקר לאמא שלי, שנופלת לבורות. במקרה שאמא, אם תקשיבי, אז את מודל. איך באמת חיים במציאות הזאת, כשהרבה פעמים יש דברים שהם קשים ולא פשוטים. אני תמיד נותנת את הדוגמה הזאת של התבוננות מזוויות שונות. מה הכוונה? למשל, כולנו מכירים את התיאור הזה שאנחנו אומרים שהחיים שלנו זה במה,
וכולנו שחקנים. אז אנחנו יכולים להיות ממבט השחקן שחווה את הדרמה וחווה את הסיטואציה ונכנס עמוק עם הרגש לתוך מה שקורה. אנחנו יכולים להיות גם זה שיושב בקהל וצופה על הסיטואציה הזאת, ורואה אותו ממקום שהוא לא קשור רגשית, הוא רואה סיפור, ויש לו נקודת מבט אחרת על מה שקורה. ואנחנו יכולים להיות גם מנקודת המבט של הבמאי, של התסריטאי, ולשנות את התסריט. אז כשאנחנו מצליחים להתבונן, הכל אצלי זה כאילו רב רובדי, ככה אני רואה את זה בכל דבר. כשאנחנו יכולים להתבונן על הסיטואציה המסוימת בכל מיני רמות, אז אנחנו פתאום יכולים לגשת לזה, לראות את זה בצורה אחרת, לראות שמתוך המקום של הדרמה, של השחקן, אתה רואה רק את הסיטואציה שלך, אתה לא רואה משהו אחר. כשאתה מסתכל מרחוק, כשאתה יושב בקהל, אז אתה יכול לראות ששם בצד יש דלת, ושם למעלה יש איזה משהו שאתה יכול אולי לצאת או לקחת או לעשות משהו אחר. אתה רואה, כמו שאנחנו מתארים בפיזיקה קוונטית, את ריבוי הפוטנציאלים שנמצאים עבורך בכל רגע נתון. אז ככה שאתה לא נגזר עליך גורלך, ומה שיש זה הדבר היחיד, אלא תמיד יכולות להיות אופציות נוספות שאתה יכול לבחור בהן. צריך באמת להסתכל מרחוק יותר, ככה לצאת במבט על, להסתכל מנקודת הצופה, ולראות שתמיד יכולות להיות לך אפשרויות נוספות. וברגע שאתה פתוח לאפשרות הזאת, אז אתה פחות בדרמה, ואתה יכול לבחור ולנתב את המציאות שלך לכיוון אחר. זה סוג של הסתכלות מסוימת. ממש נפלא, אני מאוד מאוד מסכים איתך. אם הזכרת את תיאוריית הקוונטים, אז בפיזיקה מכניסים את הצופה, והצופה זה בעצם תודעה, ואני גם מזכיר שבתיאוריית הגרביטציה החדשה שאני מפתח, אני מכניס את הצופה כדי להבין את המסה האפלה והאנרגיה האפלות. משימת חיים שעוד נחוצה להבין. אז זה בהחלט מרתק מה שאת מדברת עליו. אני גם אעיר שב-NLP ודמיון מודרך יש כל מיני טכניקות שבאמת יוצאים החוצה ומתבוננים באירוע הטראומטי שהיה לנו, ומסתכלים מבט הצופה בשביל לפתור את הבעיה ולרפא מהטראומה. וזה משהו שאגב מן הסתם מתחבר גם למה שתמיר עושה. אז אולי הוא ירצה להעיר על זה. ממש בקצרה על הצורה שהזכרת לנו, ואז נעבור לשאלות מהאחרים. בבקשה. אני משחילה. כן. אז אחרי שראיתי את ההרצאה של תמיר ומה שהוא דיבר, וכולל השאלה שאיריס שאלה עם ההשראה והכל, אז אני רוצה להגיד שאני חדשה בזה. האירוע המכונן הזה, כמו שקרה לך לפני המון שנים, קרה לי מול המיקרוסקופ, כשישבתי לבד בחדר בחושך השקט, והסתכלתי וצילמתי, לא הצורה דווקא שהראיתי לכם, אני אראה לכם צורה עוד אחת, צורה כזאת, רגע. אתם יודעים מה? אולי נשלח לכם אותה אחר כך, כי לא רואים כלום. מה שצילמתי זה גרגרי אבקה, אבקנים, גרגרי אבקה של פרחים, יש להם צורות גיאומטריות למי שיודע, מאוד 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 יפות ומגוונות, כאילו שאלוהים ישב עם סטמפה ועשה צורות יפהפיות לטבע. ופתאום אני שומעת קול כזה שמופיע בתוכי ואומר לי, עינת, תתבונני על התמונה, תתבונני מעבר לצורה, מעבר לתמונה. ובהתחלה לא כל כך הבנתי מה זה אומר מעבר לתמונה. ואז הבנתי שאני צריכה להסתכל כזה במבט מעורפל כזה, לא באמת על הקונטור, ואז כן עצמתי עיניים, והרגשתי שהצורה נכנסת לתוכי, ומטיילת לי בבטן, ועולה לי לכתף, ועולה לי לעורף, ופשוט עושה שם עבודה. וההבנה הייתה שהצורות הגיאומטריות של הטבע הם קודים שמפעילים אצלנו, קודים ב-DNA, והם עוזרים לנו לריפוי, ממש לריפוי. ודרך התשומת לב הזאת למקום ששם זה הגיע, והפעולה, איך שזה עשה, זה מה שהוא עושה. אני מאוד רוצה לחקור את זה, אז אם תמיר היה לו כבר, הוא יכול להגיד ממרום שנות החקירה שלו, לאן זה הגיע, אז אני בהתחלה, אני לא יודעת לאן זה יוביל, ניסיתי את זה עם כמה אנשים כדי לראות
מה אנשים אחרים מרגישים, אם הם מרגישים משהו, זה רק אני, זה אצל כל אחד, ומה הם מרגישים, מרגישים אותו דבר או לא? וראיתי שיש אנשים שמרגישים את זה במקום שונה, אבל מרגישים. והפעולה שזה עושה שם היא אחרת, ולפעמים התחושה היא נעימה, ולפעמים היא לא נעימה. והבנתי שיש פה משהו, יש פה צורה גיאומטרית, שהטבע, הבריאה, הבורא, נתן לנו ככה חופשי ובחינם, שהגוף שלנו, או הרבדים הלא פיזיים של הגוף שלנו, יודעים לקלוט את זה, וזה ממש כמו מפתח למנעול, מפעיל איזשהו סיקוונס של ביולוגיה בגוף שלנו, ואיך זה משפיע, איך זה עובד, אני לא יודעת, אני רוצה לחקור את זה. אז פה, הצורה הגיאומטרית של הטבע בעצם היא רמז עבורנו, ואני, עוד דבר שחשבתי עליו, שאפשר לתת לקהל. אני חייב להפסיק אותך, עינת, באמת, תודה רבה, זה מרתק. אנחנו מכירים ריפוי תדרים, אז עכשיו את מדברת על ריפוי צורות, אבל אני רוצה לתת גם הזדמנות לשני המרצים האחרים לשאול שאלות, אבל ממש בקצרה, שאלות קצרות, תשובות קצרות, בבקשה. אני חייב לדעת מה גילית, גם הסיפור עם החיזרי הזה, מה באמת גילית שם? באמת גיליתי שם שזה מורכב מכמעט 100%, כמו שאמרתי, כמעט 100% סיליקה, שזה משהו שהיום יש אותם רק בצ'יפים שמייצרים אותם בצורה מלאכותית. אין אותם בטבע בצורה הזאת, וגם יש בה כל מיני שירים כאלה שאין אותם, לא מוצאים את זה בטבע, לפחות אנחנו לא מצאנו שום רפרנס לזה. אז אולי... אז יצאת מזה עם אולי, עם השאלה. כן, כי אתה יודע, זה לא התפקיד שלי או היכולת שלי, יש לי מכשיר ואני מוציאה תוצאה. אבל על פי המכשיר את לא יכולה להגיד שזה מפה. אני יכולה להגיד שזה לא אופייני לחומרים שנמצאים בכדור הארץ. זה אני יכולה להגיד. תודה רבה, זה מעניין מאוד. אז גילית מרכיב חדש בכדור הארץ. כן, או שלא. כמו הזהב. גילית זהב שהוא לא זהב. נכון. כן. אני חושב שברגע שיש אינטראקציה עם אנשים, אז מגלים שכולם זהב, והרבה פעמים פשוט... יפה, לא. נכון. כן, הרבה פעמים פשוט הזהב קצת מלוכלך, וצריך ללטש אותו כדי לראות ולהבין מי אנחנו ולהקרין את האור שלנו. אז אני מזמין אתכם לעשות גוגל, או כל ה-GPT וזה, על המבנה המולקולרי של הזהב. מה הצורה, מה המבנה הטופוגרפי של מולקולת הזהב. מעניין, רשמתי לי לבדוק, תודה רבה. נשאיר את זה כחידה ותגיד לי את התשובה. כן, זה מאוד יפה. כן. אנחנו עוברים למרצה האחרונה, לקטע של השאלות, לעיר שביט, ששמעתי לפני איזה חודש הרצאה שלה על עיצוב האנושי, ומאוד התלהבתי גם הרעיון מהנושא שהכרתי אותו קודם, אבל גם האנרגיה שהיא מביאה והאהבה שלה לנושא, מדהים. אז השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול זה, האם בעצם יש מישהו שעיצב אותנו? זה מה שבעצם זה אומר? אוקיי, אתה שואל אותי שאלה מאוד מאוד רוחנית. התשובה היא כן. המישהו הזה לא ברור מי הוא. אתה יכול לקרוא לזה היקום. כי כשאנחנו פה, אתה אומר, זה לא מפתיע שמגיעים אנשים שבסופו של דבר יש חוט מקשר בין שלושת ההרצאות, ואני כשאני ראיתי את המרצים אמרתי, מה הקשר? אבל ברגע שהם התחילו לדבר אמרתי, הכל קשור לגיאומטריה, העיצוב האנושי הוא גיאומטרי, הוא מראה לנו את המבנים, כאילו כשאתה תיארת קודם, תמיר, איך אתה ישבת וציירת וגזרת ועשית, אז הבן אדם שקיבל את הידע של העיצוב האנושי, ישב וצייר, יש ציורים של המפות הראשונות שהוא עשה, שהוא פשוט צייר אותם במשך ימים, ואתם מבינים מה זה להצליב קבלה, ואסטרולוגיה, ואיצ'ינג, ועולמות של צ'קרות ואנרגיה, אתם מבינים איזה פסיכי זה, לקחת את כל הידע הזה ולצייר אותו לבן אדם שלא מכיר אף אחת מהתורות האלה בפני עצמה. אז התשובה שלי בעיניי, זאת תפיסה שלי, כן, יש משהו בגדול שמארגן את הכל בעיצוב האנושי, אנחנו קוראים לזה the program, אוקיי? יש פרוגרם, יש פרוגרמה, יש תוכנית, יש סדר לדברים, והגיאומטריה המקודשת היא חלק מהסדר הזה, ומה שהעיצוב האנושי עושה, זה שהוא גם מראה לנו את הסדר ברמה הגדולה, והוא גם מראה לנו את הסדר ברמה המאוד מאוד אישית שלנו, כי המפה של העיצוב האנושי עושה סדר, היא מראה לנו בדיוק את המבנה של ה-DNA האנרגטי. אגב, זה הסיפור של העיצוב האנושי, כמו שיש DNA ביולוגי ואת חוקרת את ה-DNA, ויש לי בפודקאסט שלי שני פרקים עם דוקטורית לביולוגיה שמתמחה
בפריון ובתא, כאילו ממש כנראה תחום דומה לשלך. קטע, אני עשיתי בפוסט שלי על פוריות. אז זהו, אז יש לי 2 פרקים איתה על ההקבלה, ה-64 קודונים שמצאו ב-DNA האנושי שמקבילים ל-64 איכויות של האדם לפי האיצ'ינג, על הנוטרינוס, נוטרינוס שזה החלקיק הכי קטן שהתגלה, שהוא בעצם חלקיק שיכול לעבור 10 קירות, שמעתי איזה פרופסור מהרווארד נותן הרצאה על זה, ומה זה אסטרולוגיה? אסטרולוגיה שאנחנו כולנו סטארדסט, ובעצם חלקיק שעובר דרכי, לוקח ממני מידע, עובר אותי, עובר דרך הבן זוג שלי, עובר דרך השכן שלי, כולנו מחוברים ממש דרך חלקיקים שהם כל כך כל כך כל כך קטנים שקשה לנו בכלל להבין איך משהו עובר דרכנו ואנחנו לא מרגישים בו בכלל. אבל הכל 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 מחובר, יש פרוגרם, יש תוכנית, והעיצוב האנושי, למה אני כל כך דלוקה על הידע הזה? כי העיצוב האנושי פשוט לוקח את כל הידע שנחשב פעם איזוטרי, יחד עם הידע המדעי, ביולוגי, עם הפיזיקה הקוונטית, עם הכימיה, והוא מערבב את כל האינפורמציה הזאת בסוג של קפסולה אחת, הוא יוצר סינרגיה בין כל כך הרבה תורות, ובסופו של דבר השלם גדול מסך חלקיו. מדהים. אני רק אציין כפיזיקאי, אני חושב שהנוטרינו זה לא החלקיק הכי קטן, אלא הקווארקים, החלקיקים הכי קטנים. אוקיי, לא מתייחסת לזה. אבל הכל בסדר. אני חושב שהרעיון הוא שאצל הנוטרינו עדיין לא מצאו את המסה שלו, שזה משהו שמרתק. הבנתי שכבר כן מצאו, אבל אני לא מבינה מספיק בזה, אז אני לא יודעת. כן, יכול להיות שגם אני טועה, הכל בסדר. התחלת לדבר על זה בקצרה, וממש קפצת בעצם לשאלה השנייה שרציתי לשאול, בעצם איך מגיע כזה מידע מקיף, מדהים לאנושות? אף אחד לא יודע, כולל הבן אדם שקיבל את הידע הזה. אני מאוד ממליצה למי שמתעניין, יש סרט וידאו שבו הוא מדבר והוא מספר על החוויה, זה נקרא The Encounter, אוקיי? זה המפגש עם הקול, The Voice, אוקיי? וזה בעצם תהליך של 9 ימים, שהוא היה מנותק לגמרי מהמציאות, הוא מתאר איך כל הנוזלים מהגוף שלו יצאו, איך הכלב שלו היה משותק 9 ימים, כאילו משהו לגמרי לא הגיוני בתודעה שלנו, וזה פשוט ידע שהגיע, אף אחד לא מבין איך, פשוט לא מבינים איך, אתה שואל אותי איך, והמוח המדעי והרציונלי וההגיוני והלוגי ומה שנקרא הפיזיקה המאוד מאוד קוונטית, המאוד מאוד ניוטונית, לאו דווקא הקוונטית, אוקיי? מחכה לאיזשהו סדר, לאיזשהו דבר שמוביל דבר שמוביל דבר, אין כזה דבר, זה הגיע ממש ממש כמו ששמעת על הגיאומטריה המקודשת, זה פשוט נחת על הבן אדם, קצת כמו שקרה לך, נחת עלייך משהו, וזהו, והתפקיד שלו היה לא לערער על המידע, אלא להתחיל להבין איך להעביר ידע כל כך מורכב לאנשים אחרים. והידע מורכב, והוא הצליח לעשות את זה בצורה כל כך מדהימה, שהיום העיצוב האנושי נכנס לכל מקום, לכל מקום. מדהים, באמת מדהים. אם אני מבין נכון, זה עבר בתקשור איכשהו, משהו בסגנון הזה. אפשר להגיד, אפשר לקרוא לזה גם תקשור, אפשר לקרוא לזה, לא יודע, כאילו שהבן אדם היה 9 ימים לא יודעת מה, על סמים, אף אחד לא יודע מה היה שם. כן. בעיקרון, כשאני נותן הרצאות ואני מדבר על זה, ואנשים מסתכלים עליי כזה, ופותחים את העיניים, אני מסביר שתקשור זה פשוט טלפתיה, זה מאוד פשוט. כן, אבל השאלה, מי עשה לך את הטלפתיה? אתה מבין? זאת השאלה. ברור, כן. בסדר, בוא ננסה, כלומר, אני מניח שזה מאוד מאתגר, אבל אולי את רוצה להציג מפה ולהראות, אולי ממש להדגים בקצרה על הצופים שלנו? כן, אני ממש אשמח, וקיבלתי את רשותה של עינת גם הזו מפה שלה, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה איך נראית המפה של העיצוב האנושי, זו המנדלה השלמה של המפה, ואנחנו יכולים לראות פה את הסינרגיה של כל התורות, איך הן מצטלבות אחת בשנייה. אם אתם רואים, המעגל הפנימי עם הסימנים של גלגל המזלות, זה מה שמייצג את האסטרולוגיה. המעגל החיצון, יש פה 64 תכונות, איכויות, 64 מספרים, זה הידע של האי צ'ינג. אי צ'ינג זו תורה סינית מלפני 5,000 שנה, שהיא המקור של האין יאנג, התפיסה הדואלית שלנו, אוקיי? זכר נקבה, שמיים וארץ,
בתוך הגרעין של התא יש פלוס ומינוס שיוצרים את שדה האנרגיה, כל הדברים האלה, אוקיי? וליד כל מספר אתם יכולים לראות ציור קטן, זה נקרא אקסגרמה, שמורכב מקווים שלמים יאנגים וקווים חצויים יינים, וזה הידע השני. הידע השלישי מגיע מהקבלה, עץ החיים של הקבלה, ראיתם את הספרות, הערוצים שמחברים, כל הערוצים שנמצאים בתוך המפה, והידע הרביעי והאחרון זה הידע מהעולם של האנרגיה והצ'קרות, ובעצם בעיצוב האנושי אנחנו ישות יותר מפותחת, העולם של השבע צ'קרות מסתיים ב-2027, מסתיים עידן של 412 שנים, ואנחנו כבר בעולם של 9 מרכזים אנרגטיים, אנחנו נהיים יותר מורכבים, יש לנו יותר ניואנסים, יש לנו תשומת לב ליותר ויותר פרטים, השפה שלנו משתנה משפה הישרדותית לשפה שהיא יותר ברומו של עולם, מילים כמו תשוקה, השראה, הגשמה, ייעוד, שליחות, משמעות, אני תמיד אומרת מי דיבר ככה, אנשים הלכו לעבודה וסגרו עניין, אז כל הידע הזה נמצא פה ומסתנכרן אחד עם השני, עם השלישי, עם הרביעי, מביא לרמת רזולוציה מאוד מאוד חזקה, וכשאנחנו מסתכלים על הבודיגרף באמצע, אנחנו יכולים לראות את שתי העמודות פה, שהן מייצגות את הדואליות של החיים, או אם נרצה, את ה-DNA האנרגטי שלנו. כמו של-DNA ביולוגי יש את שני הקווים שמחוברים, הסליל הזה שמסתלסל, תסתכלו על שני הקווים האלה, הם כאילו מחוברים אחד לשני, והם יוצרים DNA אנרגטי. ואני בתור אנליסטית של העיצוב האנושי, יכולה להסתכל על כל מספר, על כל אות שיש כאן, והם קוד. הם קוד אנרגטי שמראה לי מה האיכות. למשל, אמרתי לך, עינת, יש לך ערוץ של סטורי טיילרית, את באת עם סיפורים. סבבה, זה חלק מהשליחות שלך. בגלל זה את גם נהנית לעשות את זה, וזה יוצא לך בקלות. אוקיי? אז יש פה ממש ממש יכולת לראות את החוזקות, כל מה שצבוע במפה, אלה המתנות שאיתן הנשמה שלנו הגיעה לעולם, זאת אומרת, כלי העבודה המולדים, שאנחנו לא צריכים אותם. זה הדברים שאנחנו אמורים להעביר הלאה לאנשים אחרים, כי לנו יש את זה. כל מה שצבוע במפה שלנו, את זה אנחנו מעוצבים להעביר הלאה ולהשאיר את העולם ואת כל האנשים שסביבנו, וכל מה שלבן במפה ולא צבוע, אלה המקומות ששם אנחנו אמורים ללמוד ולהכניס ידע ולהתפתח דרכם. אלה המקומות שאנחנו קוראים להם מרכזי אינטליגנציה, כי שם אנחנו בוחנים את כל מה שמנסה להיכנס לחיים שלנו, ואומרים, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, יש לי לזה אנרגיה, אין לי לזה אנרגיה, זה מעניין אותי, זה לא מעניין אותי, בא לי להיות פה היום, לא בא לי להיות פה היום. וכשאני יודעת לקבל החלטה נכונה, אז אני עוברת עוד שיעור, ואני מתפתחת עוד קצת בתהליך. איריס, אני חייב להפסיק אותך, איריס, סליחה. כן, זהו. יש פה המון חומר מרתק סיימתי. ומדהים, ואני בטוח שאת יכולה לדבר על זה שעות. אני נכון. רוצה רק לתת צ'אנס לעינת ותמיר, אולי לשאול שאלה קצרה וגם לתשובה קצרה, בבקשה. אני ממש נפעם מהידע הזה. אני אפילו רק אני אחבר, אם אפשר רגע לצאת מהמסך, אני אראה לך. כן, כן. כאילו, אני אראה לך צורה, שאת מראה לי את הצורה הזאת שאני לא מכיר, זה נגיד מבנה של 10 הספרות, מהקבלה. מהקבלה, וזה המבנה התלת-ממדי שגיליתי על 10 הספרות, וזה למעשה מיחידה אחת שהיא הלב של המרכבה. והצורה שלך במרכז, זה ממש גרסה דו-ממדית, רוצה להגיד לך שהכל כל כך מתחבר נורא יפה. והכל איזה... וכמה שזה כל כך הרבה שכבות במודל שלך, יש שם משהו מאוד מאוד אינטגרטיבי, וכמו, הוא באמת מעניין, הוא ממש מעניין. אני באמת שאלה. זה קסם כמה שהוא גם מדויק, והוא נותן לנו מילים, ואז קל לנו הרבה יותר לעבוד. נכון, אני חושב שכולנו פה שותפים, זה ניסיון לתת שפה למקום שהשפה נגמרה בו. נכון, נכון. תודה שאתה רואה עינת, את זה. שאלה זריזה אולי? האמת שאני אשמח משהו פרקטי כזה, דיברת על קבלת החלטות ועל האם זה לא משהו שהוא בעצם מגביל, זאת אומרת זה שם בתבניות, איך זה לעומת בעצם הקבלת החלטות, מה כן, מה לא, זה מכריח אותי, זה ככה, ואם לא, אם אני עושה אחרת אז זה לא טוב?
זו שאלה איך, מצוינת, היא מכניסה אותי לעולם של האם זה ידע דטרמיניסטי. העיצוב האנושי הוא לא ידע דטרמיניסטי, העיצוב האנושי מראה לך מיד, והוא מזמין אותך כל הזמן לדייק, את תמיד יכולה לבחור. אנחנו מדברים על inner authority, על הבחירה החופשית, היא הבסיס של הידע הזה. מה את בוחרת להכניס? את בחרת להיות פה. זה הגיע אליך, יכולת להגיד לזה לא. אוקיי, אז אנחנו מלמדים אנשים איך לקבל החלטה, איך לבחור, מתוך מה שמתאים לשליחות הנשמתית שלהם. טוב, אז אני רוצה לבוא. את מוזמנת באהבה. טוב, אז תודה רבה, באמת מרתק, כן, וגם הקשרים ביניכם מרתקים, הנושאים מרתקים, לגמרי. הקשרים מרתקים, מאוד נהניתי. אז אנחנו רוצים לסיים את האירוע הזה במדיטציה קצרה. תמיר, בבקשה. וואו, בכלל שכחתי מזה. כל כך... אז בואו נעשה, נקרא לזה אוריינטציה גופנית או גיאומטריה. כאילו המקום הזה שאנחנו משתמשים, זה כאילו המאי הזוגתי, היא כאילו היא עושה את הגיאומטריות דרך החקר של האנטומיה, שיש שם את כל היסודות הגיאומטריים בתוך האנטומיה. אז דווקא במדיטציה הזאת נעשה משהו הנדסי גיאומטרי, ואני מזמין אותנו לעצום עיניים את מי שזה לא מתרגר אותו, או מתרגר. אם זה נעים כרגע לעצום עיניים לכל מי שמקשיב, אז לעצום. אם לא, אפשר את הנקודת מבט שאינה דיברה על המבט המזוגג, כאילו אנחנו רואים רחב, כמו שלתמונות התלת ממד של שנות ה-80 שבאינו לתוכם, והצורה התגלתה לעינת, נפתחה בפניה. אז אפשר ככה פשוט לנסות להרפות את המבט, לראות רחב, גם אם זה עצום, או עיניים עצומות או לא, יש רסיסים של אור שנכנסים, לראות רחב, ולהרגיש את הקודקוד כמו באיזשהו חוט של זהב, מקודקוד הראש, קו אווירי מהאוזניים, יש איזה חוט עדין של משי או זהב, שמותח את הראש באיזה 0.5 מילימטר כלפי השמיים. יש את כוח העילוי, ויש את כוח המשיכה. תרגישו את כוח המשיכה באגן, בישבן. אפשר להרגיש את כל כוח המשיכה יושב על הכיסא, ואת המנוגד לו, הדיאלקטי לו, את כוח העילוי, חוט של זהב, מול כוח המשיכה באגן, בישבן. ותרגישו שיש מרווחים עדינים בין החוליות, כמו איזה 0.5 מילימטר נושם בין חוליה לחוליה, ואנחנו זקופות, כמו איזה חוט, וזו זקיפות גמישה כזאת. לא זקיפות נוקשה, שיש איזו תנועתיות עדינה בעמוד השדרה, ויש חוט של זהב מושך כלפי מעלה, ויש את האגן שמושך כלפי מטה. ותדמיינו שאתם כמו איזה עיפרון מתנדנד בתוך מעגל שיש בו איזה רדיוס עדין. אז תרגישו את היציבות שלכם, שזו תורה בפני עצמה בתחום של האוריינטציה הגופנית, איך לייצב את ההנדסה והאנטומיה של הגוף כרגע, ואיך בו זמנית מתרחשת בו תנועתיות מאוד מאוד קטנה ועדינה, ואולי יש שם איזה רטט של תחושות בין חוט הזהב מקודקוד הראש, כוח המשיכה על מושב הכיסא, והחוט העדין, הצינור העדין של עמוד השדרה כחוליה יציבה, גמישה, וגם איכות של צינור בין העולם שלמטה לעולם שלמעלה. קחו נשימות עמוקות לצינור הנעים הזה. אפשר לדמיין אותו עם רסיסים של אור בכוח הדמיון, שיש שם תנועה. ואפשר לחייך איזה חיוך מונליזה כזה בינינו לבינינו, את החיוך הכי מיקרוסקופי, על המפגש הזה שיצרנו היום. על שיח שככה יוצא מההישרדות ומעיז להיכנס להיכלות, למקודש, למאחד, למרפא, ליכולת שלנו לשגשג ולהתחבר להומו ספיאנס, שיכול להיות גם איזה גרסה
מחוברת ומפותחת, נאו-ספיאנסית כזאת. תודה רבה. וואו, תודה רבה לכולכם, לתמיר, לאיריס, לעינת, על הרצאות מרתקות, על שיתוף פעולה, על דברים קשורים. תמשיכו להביא את האור כמו שאנחנו מביאים פה, ואני מאחל לכולנו שנהיה בהרבה אור ואהבה ובייחוד, ולקראת השדרוג של כל האנושות. אז ערב טוב לכולם, ונתראה בעוד חודש בפאנל הבא. תודה רבה. תודה רבה, היה לי כיף איתכם. ממש. ממש ממש. תודה.